מהירות מאפשרת לכם לראות את הדברים טוב יותר. חדש, סוני אריקסון X10, סמארטפון עם מסך מגע בגודל 4 אינץ'. ועכשיו, לקוחות פלאפון משדרגים למכשיר מקולקציית הסמארטפונים, ואנחנו נזכה אתכם ביתרת התשלומים על המכשיר הישן. עד 12 תשלומים, עד 50 ש"ח לחודש, מתנה. בתשלום חודשי קבוע בהצטרפות לתוכנית שבמבצע ללא התחייבות. ISP GSM Plus, ברוכים הבאים לעולם מהיר יותר.